בקבינט הקורונה קרובים, אולי, להכרעה על גורל ההחזרה ללימודים ופתיחת חנויות הרחוב. מיד נהיה עם יושב ראש השלטון המקומי חיים ביבס. נגיד, קודם כל, ערב טוב, אבל מזכ"לית הסתדרות המורים יפה בן דוד. שלום לך. שלום וברכה. האם משהו מכל מה שנאמר נעשה בתיאום איתכם? לא. לא נעשה בתיאום איתנו, ואני חייבת לומר לך שגם לא נעשה בתיאום עם הצוותים המקצועיים של משרד החינוך שהיום ישבנו איתם בנושאים שאנחנו הכרזנו שני סכסוכי עבודה כדי לקדם את העניין ולמצוא פתרונות. ואני אמרתי להם, תגידו לי, מה ההיגיון? אז עזבי כאנשי חינוך, אנחנו מבינים כאנשי חינוך, אבל אני חושבת שגם האזרח הפשוט לא מבין את ההיגיון שכיתות א' וב' יבואו בחצאי שבוע, וכיתות ג' ד' יבואו במשך חמישה ימים. עד שימצא פתרון שיאפשר להם ללמוד בקפסולות. אז למה לא הפוך? למה לא להפעיל את א' ב' במשך חמישה ימים, ואת ג' ד' בחצאי שבוע? כי ג' ד' נערכו לזה כמובן מ-1 בספטמבר, וא' ב' התחילו ללמוד את שנת הלימודים בלי קפסולות. אני רוצה להגיד לך שגם אפשר להעריך. אני מנסה להסביר פה היגיון שאני לא לגמרי מבינה, אז תזרמי איתי. אני יאמר לך, יש את התומכי הוראה, נכון, שבגימל ד', מה שצריך לעשות זה תעביר את התומכי הוראה של גימל ד' לאלף ב', ואז אתה יכול להפעיל את המערכת. זאת אומרת, מה שקורה כרגע, שזה פשוט הזוי, שמקבלים החלטות, שאנחנו לא רואים שם איזה תובנה חינוכית או משהו שעומד מאחורי ההחלטות הללו. ובלבד שגם לא מתייעצים, גם עם הצוותים המקצועיים של משרד החינוך, ובוודאי לא מתייעצים המנהלים שצריכים להוביל את כל המערכת. הלכה למעשה, איפה אנחנו עומדים בעניין סכסוכי העבודה? זאת אומרת, הילדים יחזרו ללמוד, ואז מה, תצאו בשביתה? אני רוצה לומר דבר מאוד פשוט. אנחנו לא מציעים סכסוך עבודה, ואנחנו לא רוצים להשבית. אנחנו רק אומרים, אם חלילה ימשיכו להתנהל ולקבל החלטות כאלו, לא נצטרך להשבית, פשוט יהיה סגר שלישי. אנחנו, יש קשיים בתוך המערכת. אנחנו מבקשים לפתור את הקשיים. אנחנו באמת התקדמנו, יש לנו כבר, התקיימו כבר 3 ישיבות, אנחנו מתקדמים ומוצאים פתרונות למרבית הקשיים. ואני מאמינה שעם רצון טוב, ושוב, עם השיתוף פעולה, למה היו צריכים לאלץ אותנו להכריז סכסוך עבודה כדי לשבת איתנו, כדי למצוא את הפתרונות? למה לא היה אפשר לפני? תחת הקשיים האלה, ואת רואה גם איך העניינים מתנהלים, הם ימשיכו ככל הנראה להתנהל ככה, האם מערכת החינוך יכולה להיפתח ביום ראשון הקרוב? שוב אני חוזרת ואומרת, אין היגיון בפתיחה של מערכת החינוך כפי שהחליט הקבינט. בכך שדווקא את א' ב', הילדים עדיין לא יקרו את המחנכת, עדיין רק נכנסו לשערי בית הספר. זאת אומרת, הקשר האישי הוא חייב להיות בראש ובראשונה, קודם כל עם כיתות א' ב', ולכן הם הגיעו, מה ההיגיון שאומרים לנו קפסולות? הנחת העבודה היא כמובן מה שהקבינט מחליט, אז השאלה היא האם תחת החלטת הקבינט הזו תיפתח שם קבינט. אבל אני רוצה להבין גם מה ההיגיון, שאומרים שבואו נעשה קפסולות בכיתות א' וב', ואת הצהרונים אנחנו נערבב, ואת ההרסאות אנחנו נערבב. איפה ההיגיון? איפה התשובות לדברים הללו? אין שום היגיון. זאת אומרת, אם אתה בא ואתה אומר, אני רוצה לעשות קפסולות בכיתות א' ב', זה אומר שגם את הצהרונים, ואומר גם את ההרסאות על תארבי. ממש ב10 שניות לסיום אנחנו שומעים על כל מיני יוזמות של ראשי רשויות לפתור את הבעיות ברמה המקומית. האם בזה אתם מעורבים? אני רוצה לומר לך שרבים מראשי הרשויות פנו אליי באופן אישי. אנחנו מועסקים על ידי משרד החינוך. משרד החינוך הוא המעסיק של כלל עובדי הוראה. אין הגנים, אין בתי ספר היסודיים ואין חטיבות הביניים. מה שכן צריך לעשות, משרד החינוך צריך לשבת יחד עם המנהלים, צריך לשבת יחד איתנו, והם הרשויות המקומיות, עם השלטון המקומי, כדי למצוא באמת את המתווה הטוב ביותר עבור הילדים. אנחנו רוצים מתווה, מתווה שהוא ישים, מתווה שהוא יהיה עקבי, ולא כל הזמן, הרי בסך הכל, אם עכשיו יפתחו לפי המתווים, לפי המתווה שהם מציעים, עוד שבועיים ישנו את המתווה. אי אפשר ככה לעבוד. אי אפשר לתרלל לא את המנהלים, לא את עובדי הוראה, לא את התלמידים, ובוודאי גם לא את ההורים. יפה בן דוד, תודה רבה. תודה רבה לכם. נגיד עכשיו ערב טוב ליושב ראש השלטון המקומי, חיים ביבס. ערב טוב. אז אנחנו שומעים עכשיו שלא...